לחצתי. למה לחץ? אז מה? אז זהו, הוצאת אותי מפוקוס. יופה, את רואה פה אני מנסה מכות עם השמש, לא הולך לי. או, זה יפה. עכשיו אני יכול לעשות לך תמונה. לא, אבל שמה, כי השמש מפריעה לי מאוד פה. תעמדי פה, את רואה לא בשמש? או, אני מצליח, לא. לא. פה יש תאורה יותר טובה. אני תופס איזו פוזיציה טובה. את מוכנה? מה? רגע, תזיז את הפוני קצת. לא, את הפוני, עוד פעם נפל לך על האיפור. מה זה? את מתחננת? Let it go. Can't hold it back, Annie. נו, למה אתה לא רוצה? כי אני מחפש תאורה טובה. Here I stand. טוב,